טוב, אז היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, והיום אני שמחה כי אנחנו כבר לא בהסגר, אבל אתם עדיין צריכים לשמור על עצמכם, לשטוף ידיים, לשים מסכות, להיזהר. ותגידו לי איך זה לחזור ללימודים, לעבודה, לאן שחזרתם. אוקיי, אני אגיד לכם לאן אני חזרתי. אחרי חודשיים שלא פגשתי את ניקיטה בגלל ההסגר, אז הגעתי להפתיע אותו. ועכשיו בערוץ ולוגים שלי, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה לסרטון שהפתעתי אותו. סוף סוף חם בחוץ ואני יכולה לשים את המרץ שלי, אם בא לכם לרכוש אותו, אז קישור בתיבת מידע למטה. אז כמו שאתם יודעים, אני מאוד אוהבת לסדר דברים ולעצב, אפילו ש... בוא נגיד שאין לי כל כך טעם בעיצוב, אבל אני עדיין אוהבת לעשות את זה. אז חשבתי למה לא לסדר את החדר של ניקיטה, כי כמו שאתם רואים הוא טיפה מבולגן, וגם לעצב אותו מחדש, ויש קאץ', לעצב אותו רק עם דברים שיש בתוך החדר. לא לקנות דברים, לא לקחת מחדר אחר, לחסוך, צריך לחסוך, מה? זה לא שאני קמצנית. למה לא לנצל את מה שיש לנו בתוך החדר? אתם מבינים למה אני מתכוונת? האמת שלא אמרתי לו שאני הולכת לעשות את זה. נראה לי הוא יאהב את זה. אני מקווה שהוא לא יכעס עליי, למרות שלא נראה לי. אז בוא נתחיל. לך לך להסכה, הוא למול על איזה צריכה. בוא, בוא. אתה רוצה להישאר ולסדר איתי? הופה. תמיד הוא משאיר לי את העבודה הקשה. טוב, אז זאת הדלת של ניקיטה, ואנחנו נכנסים. אוקיי, אז זה הלפני, ממש לפני שאני הולכת לסדר את הכל. ככה זה נראה, כמו שאתם רואים, יש לי המון המון עבודה, אבל אני אצליח, כי אין מה לעשות. ווואו, מהמם, מרגש, מרנין חושים. מה יש פה? אוקיי. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות זה להעיף את הסדין הזה שכבר התייבש, הוא היה אחרי כביסה, ולקפל. טאדאם! ואז יש לנו דלת נקייה ו... מושי. אני פשוט אעבור חלק בחדר, כמו שעשיתי בסרטון שסידרתי לעצמי את החדר. תכלס המזוודות האלה, אין לי מה לעשות איתן, והוא השאיר את זה פתוח, אני פשוט אסגור. אז הדבר הבא שיש לנו פה זה את התמונה הזאתי שזה מקרטון. כמו שאתם רואים, זה ממש דומה לפוסטר של מכתבים לג'וליאט, הסרט שאני הכי הכי אוהבת בעולם. הוא הביא לי את זה בנובי גוד וניקיטה ערך את זה. איזה מוכשר! וזה כאילו ממש מצחיק, רשום פה שניקיטה משחק ואני משחקת, וקוראים לזה letters to מיכל, מכתבים למיכל במקום מכתבים לג'וליאט. ורשום פה שבני הכלב הוא המפיק של הסרט. תכלס יש לו פה תמונה, אבל נראה לי שאפשר לשים תמונה על תמונה. או שזה מכוער רצח? טוב, אז יש לו פה כל מיני מוצרי טיפוח וכל מיני דברים לא קשורים. בוא נסדר את זה. אז פה שמתי את הבשמים, ופה שמתי את כל הטיפוח, ופה את כל המשקפי שמש. אז הגעתי לחלק הכי אהוב עליי, שזה בעצם המשרד של ניקיטה. פה הוא בעצם עובד ולומד לתואר מתמטי מאוד. הנה דדפול שהבאתי לו מלונדון. נראה לי לשים אותו פה ולסדר. המחשב שלי, נשים את זה פה ונסדר את הבלגן הזה פה. מושלם! והגענו לפינת הספרייה של ניקיטה. קצת מביך אותי להראות לכם את זה. בטעות שברתי לניקיטה את המראה, כמו שאתם רואים, זה נראה מאוד מאוד רע בקיצור. אז אין מה לעשות, אני צריך לזרוק אותה לפח. שאני לא אחתך. וואי, אני כזאת מטומטמת. זה קצת מסוכן להחזיק את זה, אז אפילו שהצד השני חי ונושם, אני הולכת לזרוק את המראה הזאת. שורי ניקיטה! מה אתה מסתכל עליי ככה? אגב, יש לי טיפ ממש טוב בשבילכם. אם אתם רוצים לעצב משהו בחדר והכל כזה מגולגן לכם בראש, פשוט תורידו את כל מה שיש על השולחן ואז תתחילו לסדר כמו שאתם רוצים. תכלס הספרים שלו מסודרים ממש יפה, רק ניישר את זה שיהיה מדויק. ואז יש לנו את האזורים האלה שנראה לי אפשר לעצב את זה טיפה יותר יפה, אז בואו נוציא הכל. אומרים, את התמונה הזאת אני אשים באמצע.
אתה רוצה לעזור לנו? אז מצאתי בכוורת את הדבר המגניב הזה, שזה כאילו מצלמה וגם שעון. בוא נשים את זה פה, שכולם יראו. איפה נתקע את הקוביות האלה? אפשר ככה. יש פה מלא בבושקות, נראה לי אני אכניס אותן לבפנים. חברים, ככה חוסכים מקום. כל המוסיף גורע, תזכרו. איך פותחים את זה? אוקיי, הצלחתי. שלום, אני בבושקה קטנה. מישהו יודע מה זה? אוקיי, סיימנו את החלק הזה, עברנו אל החלק הזה. כמה בגדים ניקיתה, זה הזמן לכפר את כולה, רה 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 רה. אקשן. ועברנו לחלק הכי קל, שזאת המיטה. ויניה, עדיין ישן. אתה כמו דוב, כל הזמן ישן. יאס קווין, מה אתה אומר על זה ויניה? לא אכפת לי, עזבי אותי, מה? אוף, תני לי לישון כבר. ויניה, פוץ. אופה. מי הבחור הכי חמוד בעולם? ויניה. מי קוצ'י קוצ'י קטן? מה, הוא בא ללקק את המצלמה עם מלא. הוא מריח את המיקרופון. רוצה להקיק אותי? ממש בקטנה אבל. או, זהו זהו. אז פה לניקיטה יש בעצם את כל פינת התמונות. נראה לי אני אעשה לו איזה שידת יוטיוב מגניבה. למי שלא יודע, גם לניקיטה יש ערוץ ביוטיוב. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. ככה זה עכשיו נראה, ניקיטה רצה תמונות שלי, שלא תחשבו שהכחתי אותו. הנה השידה השנייה. השידה הבאה, זה משהו שיש לו ערך מאוד סנטימנטלי בשביל ניקיטה. מי שעשה כבר מטווחים בצבא יודע למה. בעצם על זה יורים כשעושים מטווחים. אז כן, הוא שמר את זה מאז הצבא. היי, בובה, מה קורה? היי, יש לי חבר, להירגע. מה, חבר זה לא קיר, חייל נעים להכיר. מתוק? גם חבר שלי היה חייל, תרגע, סבבה? אוף, נו טוב, אני הולך. לך, לך. רגע קרינג'. אם אתם זוכרים שלניקיטה פעם היו רסטות, כן, הוא עדיין שמר את הרסטות שלו, זה פחות אסתטי לפינה הזאת. אני אשים לו את זה פה, שישמר לו. זאת תמונה שהבאתי מזמן לניקיטה. אלף חלומות חלמתי וחלום אחד הגשמתי שאותך הכרתי. איזה קיצ'ים אנחנו. האמת היא שאנחנו ממש לא מהזוגות הקיצ'ים האלו, אז אין לי מושג מה עבר לי בראש כשעשיתי את זה, אבל אוקיי, זה חמוד, לא? הדבר השני שאני אשים זה הגולגולת זהב הזאת, שזה בעצם מפיץ ריח. וואו, אני עכשיו הרבה יותר אוהבת את הפינה הזאת. הגענו לפינה האחרונה בחדר, תכלס זה רק דרוש סיום. בסדר, אז... טוב חברים, אז סיימתי לסדר ולעצב לו את החדר, ועכשיו אני אראה לכם את התוצאה הסופית. וזה אחרי גבירותיי ורבותיי, בבקשה קבלו את ויניה המתוק שלנו שעדיין ישן. וכן, האמת שאני סופר מרוצה, לא עשיתי לו שינוי כזה מטורף, אבל כן, בוא נגיד שעשיתי את זה טיפה יותר יפה נראה לי. אני מקווה שהוא יאהב את זה ושהוא לא יגיד שהרסתי לו, ושנחיה באושר ואושר עד עצם היום הזה. לא, אבל עכשיו ברצינות, אני גאה בעצמי, כל הכבוד מיכל. אז עכשיו רק נשאר לי לחכות עד שניקיטה יחזור מהעבודה, ואז אני אראה לו את ההפתעה. בינתיים אני אעביר את הזמן ביחד עם אהובי. או, מאמי שלי. אין, פשוט לא אכפת לו ממני. ניקיטה חזר מהעבודה, ועכשיו אני אמרתי לו להיכנס לחדר. תראה מה מחכה לו. טן טרן. מה? סדר, יפה. מה סדר? גם הצבתי מחדש, אתה לא רואה? שינית את מיקום של הדברים שלי, כן. כן, אבל שמתי את זה במקומות שתאהב. כן, נראה טוב, תודה. ניקיטה אדיש.
לא אדיש, פשוט לא יודע, מתי פעם האחרונה שינו לכם מיקום של הדברים בחדר? אמא שלי עושה לי את זה כל הזמן. מה, אבל זה יותר יפה, תראה איזה יפה עשיתי פה. לא, זה חמוד, זה באמת יפה. תסתכל, הנה פה סידרתי. מקווה שאני אמצא משהו אחר כך, אבל בסדר. אני אגיד לך איפה כל דבר. טוב. הנה ויניה. מה הוא עושה לעצמו. טוב, תראה את הפינת יוטיוב. אהבת? כן. קיצר, תשמור. רק נשאר לשמור על הסדר. זה בדיוק מה שבאתי לומר, תשמור על הסדר. פינת פרגן ליוטיובר, או יא יא יא. אז היוטיוברית שאני הולכת להמליץ לכם עליה הפעם זאת רוואן חלבי. האמת שאני צופה בה כבר שנים, היא בין היוטיובריות הוותיקות ביוטיוב ישראל. האמת שמיכל צופה בה כבר שנים, בין היוטיוברית הוותיקות בישראל. אתה מקשיב לי כאילו? ניקיטה הלך לקנות כמה דברים, אני בינתיים בחצר שלו, בחזרה לרוואן. היוש חברים, ברוכים השבים לערוץ שלי, קוראים לי רוואן, אני יוטיוברית של ביוטי ושל לייפסטייל. וגם יש לה חברה משל עצמה של פלנרים, והיא בן אדם באמת מקסים, אז אני ממש ממליצה לכם להירשם אליה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז היא ממש קרובה ל-4,000 רשומים, ואני חושבת שכמובן אנחנו יכולים להגיע ליעד, כי פעם קודמת אנחנו הגענו ליעד, אז גם הפעם יש לי הרגשה שאנחנו נצליח. טוב חברים, אז מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, אני אשמח מה עשית? בטח שאוהבים. חשבתי אתה יורק עליי. אתם מוזמנים להירשם לערוצים שלנו ולהפעיל את הפעמון. תנו לייק לסרטון, למה לא? זה בחינם. ואם הגעתם עד לפה, אז תגיבו. היי אנשים, מה קורה? טוב, אז מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!